הבוקר בא, הבוקר בא, אז תגיד תודה. שלוש ארבע, שלוש ארבע, ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז שלוש ארבע, ולעבודה. הפרויקט הוא שיתוף פעולה של ארומה ישראל, עיריית ירושלים ועמותת אלווין ישראל. בפרויקט הזה אנשים עם צרכים מיוחדים מסייעים בתחזוקם של מגרשי ספורט בעיר ירושלים. להגיע לכאן ולהסתכל על חבורת הנערים, מבוגרים שמגיעים לכאן לעבוד במסגרת פרויקט שמאפשר להם מצד אחד גם תעסוקה ומצד שני גם לנו כמערכת. להפעיל שני צוותים בכל מגרשי הספורט ברחבי העיר נותן סיפוק גדול מאוד. תחזוקה הייתה פה על הפנים ולא היה מי שיעשה את זה. היום לקחו את זה על עצמם והם עושים את זה בצורה נהדרת. הם באים ב-8 בבוקר ומסיימים ב-2, יש להם תוכנית מסודרת ורואים תוצאות. הם מטאטים, עובדים עם מפוח, הם צובעים, הם מתקינים רשתות. חשבנו שאם נקנה רק מטאטים וניתן להם לטאטא את המגרשים, זה קצת ידקה אותם וזה לא ילך. ולכן הכנסנו מפוחים ומזמרות ומסורים, וזה עושה את העבודה הכי חשוב מהר. מה אתה אוהב לעשות? לעבוד עם זה, מפוח. לקחתי את המפוח, מכל הפינות ניקית אותם. ארומה פתחה את הדלת הגדולה שלה ואפשרה לאנשים עם מוגבלות להשתלב בפרויקט הזה ולעבוד בעבודה מכבדת כשיש בצידה שכר כמקובל במשק. אני עושה תיאור עם המגרפים, עם המגדתה וטוב השפעה יעד, מן תוך הפח. אנחנו מאוד מאוד שמחים להיות חלק מהפרויקט הזה. נכון לעכשיו זו הצלחה גדולה מאוד, החבר'ה של אלווין מבסוטים נורא. המגרשים נראים מצוין, וזהו, הלוואי וזה ימשיך ככה. אנחנו אוספים את זה לתוך מכלים רב שימושיים. א', זה חוסך לי כל יום בכל קבוצה 100 שקלים שקיות, וב', אנחנו לא מזהמים את כדור הארץ. את הבקבוקים אנחנו אוספים בכמויות, אנחנו שמים במכלי מחזור. אני עובד פה וכיף לי להיות ביחד עם חברים. יש בתי ספר שהתלמידים באים ועוזרים, ואת רואה פשוט את הבחורים האלה פורחים. השילוב שלהם בקהילה, אני חושב שמאוד עוזר להם לתקשורת. הקהילה למדה להעריך את התופעה הזאת של לשלב אותם בקהילה, והיא מקבלת אותם מאוד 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 יפה, מאוד מדהים. הם יודעים את זה שהם שחקנים בקבוצה הזאת. זה התמכרות, זה סוג של אנשים שהם חמים ומדהימים ואין מילים. אתה בא בבוקר ואתה מקבל חיבוק, אתה רואה חניך רץ אליך, אתה מרגיש? אתה מרוצה? כן. כיף לך? כן. יופי, אני שמח. לראות את החיוך הגדול שיש להם על הפנים, שהם משתלבים כחלק אינטגרלי מהחברה שלנו בפרויקט מהסוג הזה, אני חושב שזה הדבר החשוב ביותר.